שלום לכולם, גם לפנים החדשות. אנחנו הגענו לסימן רשמן בב חיבב. סיף מאוד חשוב ומאוד טעון בדורות שלנו. השולחן ערוך כותב כך: אישה שלמדה תורה יש לה שכר, אבל לא כשכר האיש לפני שאינה חשובה ועושה. חלק ראשון של דברי הרמב"ם, אישה יכולה ללמוד תורה, היא לא מחויבת, לכן יהיה לו שכר, אין לו שכר גדול, שכר קצת יותר קטן. זה החלק הראשון של הסעיף. החלק השני של הסעיף, ואף על פי שיש לו שכר, יש שכר מפקדאי. סיפור חז"ל שלא ילמד אדם את ביתו תורה, מפני שרוב הנשים אין דעתן מכובדת להתלמד, ומוציאו דברי תורה לדברי הבעל לפי עניות דעתן. לא חכמות, לא יבינו נכון, ויהפכו את התורה למשהו אחר. אז אומר, לא כולם, היה פה הבנה, לא כולם, אבל הרוב. ולכן אמרו חכמים, טוב למלמד את ביתו תורה, כאילו מלמדו תפלות. קודם כל אני רוצה לקרוא כל דברי המחבר לפני שנסביר. באמת קוראים אמורים בתורה שבעל פה, אבל תורה שבכתב לא ילמד אותה לכתחילה, ואם מלמדה אינה כמלמדו תפלות. זאת אומרת, חלק ראשון, אם לומדת תורה, מקבלת שכר. חלק שני, אבל העיצה היא, אל תלמדו אותם תורה. יש קצת סתירה בשני החלקים האלה. אבל נמשיך דברי הרמ"א. הרמ"א הוא מוסיף ואומר, ומכל מקום חייבת האישה ללמוד דינים השייכים לאישה. זה כבר עולם ומלואו. כל הלאווים שייכים גם לאישה. ובמצוות חלק גדול. ואישה אינו חייבת ללמד את בנות תורה, מכל מקום, זה רעש לבנו, לבעלה, שיעסקו בתורה, חולקת שכר ועדיין הוא עושה. אז הרמ"א, הוא כבר אומר שיש דברים שהיא חייבת. אז אם אנחנו קוראים את הסעיף הזה, יש לנו שלושה חלקים. שולחן מחבר אומר לנו, א', אם היא לומדת, מקבלת שכר. אחר כך ב', עדיף לא ללמד. אחר כך, חלק שלישי, הרמ"א, כמו אומר לנו הרמ"א, הרמ"א אומר לנו, אבל יש דברים שהיא כן חייבת ללמוד. את הדבר הזה גם אפשר להחליף אותו הרבה במציאות של כל תקופה ותקופה. הלא אמונה היא גם חייבת לדעת יסודות באמונה, וכן הלאה. לכן, אם לוקחים פרטים לרמ"א, נפתח הפתח לחייב ללמד, כפיתחו של אמונה. אבל אני רוצה להגיד לכם מה שכתב, כי הטקסט הזה זה העתק מדברי הרמב"ם. הרמב"ם עצמו, בהלכות יסודי התורה, בפרק ד', הלכה אחרונה, הלכה י"ג, הוא מדבר שארבע החלקים, ארבע החלקים הראשונים של הלכות יסודי תורה, עוסקים ברזי עולם, במצווה לדעת שיש השם, שהוא אחד, לאהוב אותו, לראה אותו, ואז הוא מסביר שכל הדברים האלה, בעניין ארבע הפרקים אלו שבחמש מצוות האלו, הם שחכמים קוראים אותו פרדס. כמו שאמרו, ארבע נכנסו לפרדס. ואף על פי שגדולי ישראל היו, וחכמים גדולים היו, לא כולם היה להם כוח לידע ולהשיג כל הדברים על בוריין. אפילו בשביל תלמידי חכמים גדולים ועצומים, לא כל כך פשוט להגיע על חקר, על חקר השאלות המטאפיזיות האלה. ואני אומר שאין ראוי לטייל בפרדס, אלא מי שנתמלא קריסו לחם ובשר. לפני שאתה נכנס בדברים העמוקים האלה, הבנה האלוקית, על הבריאה, על השגחה, כל הדברים האלו, צריך קודם כל למלא קריסו בלחם ובשר. ומה זה לחם ובשר? זה
ולחם ובשר ולינה אסור ומותר ויוצא בהם בשאר מצוות. ואף על פי, זאת אומרת, כל מה שאנחנו לומדים, משנה, גמרא, הלכה, ואף על פי שדברים אלו דבר קטן, קראו אותם חכמים, שאמרו חכמים, דבר גדול, מעשה מרכבה, ודבר קטן, אבל יודע מה יהיה ורבה. אבל פי שיחסית לדברים האלה, הם לא הדברים העיקריים, הם לא הדברים הקשים, כי אמרו חכמים שהדברים האלו, כל אחד יכול ללמוד אותם, אבל כשם הוא ינהן לקדימה. אבל פי שזה פחות גדול מעיון באלוקות, צריך להקדים את הלימוד הזה, שמיישבים דעתו של אדם תחילה. מופתים שאדם יהיה מיושר, תבין את מה טוב, מה נכון, מה אמת, מה שקר, יודע ללכת בדרך אמיתית. ועוד, שבטובה הגדולה שיפה הקדוש ברוך הוא ליישב העולם הזה, כדי למחול חיי עולם הבא. אם אתה תחיה על תלמד תורה, ותחיה על פי התורה, התורה של הפשט, אז אתה תזכה גם לעולם הזה וגם לעולם הבא. ואפשר, ואז תקשיבו יפה, שידעם הכל, קטן וגדול, איש ואישה, בלב רחב ובלב קצר. כותב הרמב"ם פה בצורה מאוד מפורשת, שזה מתאים לכולם. והרמב"ם, שהשולחן ערוך ציטט אותו פה, מביא הבדל בין גברים לנשים. עכשיו, בדור שלנו נשים לומדות. בכל דור לומדות מה שהוא יותר. אמא שלי סיפרה שהסבתא שלה, היא לא ידעה לקרוא, היא הייתה מאוד דתייה, והייתה יודעת את הלוח היהודי בעל פה, אבל מי שלא ידעה לקרוא. אמא שלה בטח ידעה לקרוא, והיא, אמא שלי, לא רק שידעה לקרוא, היא למדה תורה עם אבא שלה, שאתה מתחכם, והיא לימדה אותי תורה כשהייתי ילד, היא לימדה אותי תורה, אמא שלי. אשתי, מה נותנת הרבה שיעורים, הבנות שלי בכלל, הן למדות עוד תורה יותר, ואני חושב שיחזקאל, הרב יחזקאל, לבטליצמה של הבת שלה, היא עשתה סיום של מסכת תענית. אז אנחנו רואים פה הבדלים גדולים בהיסטוריה. האם יש מקום לדרך הזה? אז קודם כל הסיבה שהשתנה הגישה היא בגלל שמקומם של האישה השתנה. אם פעם אישה לא ידעה כלום, לא בלימודי חול, לא בלימודי קודם. והייתה פה בעיקר עוזרת בבית ומשמחת את בעלה ודואגת לכל צורכי הבית. ואז הדתיות שלה היא הבתיות של הרגש, משהו פנימי גדול וגבוה. כשהמציאות השתנה, שנשים יודעות את הכל, אז אם הן לא תדעו מהתורה, יזלזלו בתורה. אז מה נעשה ציבור חכמים? אז בשביל זה יש לנו קודם כל השולחן ערוך כתב, רוב הנשים, לא כולם. זאת אומרת שזה דבר שתלוי לפי המציאות. המציאות משתנה, הלכה משתנה. והדבר השני, שהרמב״ם כתב בעצמו, אפשר שידם הכל, איש ואישה, בעל רחב ובעל אדם מאוד חכם ואדם פחות חכם. זאת אומרת, על מה הוא דיבר? על אביי ורבא, נכון? על זה הוא דיבר. זאת אומרת, אביי ורבא, אפשר שידם הכל. ולכן המציאות היום היא שחשוב שנשים תלמדנה, אם אחרת, יזלזלו, הם ילמדו הרבה דברים אחרים, ילמדו ספרות, ילמדו מתמטיקה, ילמדו פיזיקה, ותורה לא יבינו כלום, לא יבינו כלום, איך ייתנו חשיבות לתורה בבית. זה בוודאי דבר בלתי אפשרי, עשינו כל החוגים, גם בחוגים החרדים, נשים לומדות, לא בוחרים עוד לא אותו דבר. אבל מה שצריך לדעת, וזה מאוד חשוב, שיש בלימוד התורה שני מימדים. יש מימד, אנחנו דיברנו על זה כבר, שיש מידה לדעת, יש הרבה דברים שאני צריכה לדעת, הן באמונה, הן בהלכה, הן בתורה, יש דברים שאנחנו חייבים לדעת תורה.
ויש דבר אחר בלימוד תורה. והוא האפשרות לנצל כל רגע ללמוד תורה. לא משנה אם זה תורה שתעזור לי ישירו. אם אני לומד מסכת צבחים, לא יעזור לי בינתיים. אבל, אבל זה לימוד תורה, וכל יש פה איזשהו אופן שיש מצווה שהיא לגבר. לנסות ונצל כל רגע ללמוד תורה, כל אחד לפי דרגתו. את המצווה הזאת, אנשים לא חייבות. ולכן צריך שהלימוד שלהם לא יהיה בכפייה. אפשר להכניס את זה, וגם אצל הבנים לא תמיד הכפייה היא כל כך, הדור שלנו היא לא תמיד, היא לא תמיד כל כך טובה ועוזרת ומסייעת. בקיצור, המציאות שלנו, של היום, נשים צריכות ללמוד, קודם כל כמו שכתב הרמה, יש פה חובה בסיסית שהיא סך הכל מאוד מאוד גדולה, מאוד רחבה, בעולם שלנו, של חיות במציאות, גם במציאות המסחר, גם במציאות בשדה החינוך, בכל שדות של החיים. אז יש פה הלכות שהן שייכות בכל שדות החיים, שנשים צריכות לדעת כמו הגברים. ואני אסייג, בדבר שאני הייתי, הלכתי לרופא עכשיו בדרך, הקשבתי לחדשות, ובחדשות אמרו דבר מאוד עצוב, שמשרד החינוך ביטל את מבחן המיצב, קוראים לזה, נכון? מיצב. מה זה מיצב? זה לדעת את הרמה, את התלמידים בכל בית ספר, אז עושים מבחן, למה פסלו אותו? אז ראו שהמנהלים, כדי שהבית ספר תהיה ברמה גבוהה, אז עשו כל מיני קונצים, קודם כל נתנו הקלות להרבה תלמידים שלא מגיע להם, לא כל כך רציני, נותנים להם הקלות, ככה הציון יעלה. דבר שני, יש כמה אנשים, כמה תלמידים שהם חלשים, לא ניגשים, אתה חולה היום, אתה במקרה, כן? במקרה לא נמצא היום בבית הספר. דבר שלישי, נתנו לבוחנים קפה ותה ועוגה, כדי שלא יתעסקו יותר מדי, לבדוק אם אנשים, התלמידים, עושים את המבחן בעצמם, או עושים את זה, או מעתיקים. אני מניח, לא כתוב למה אם זה בבתי ספר דתיים או לא דתיים, אני מניח שבבתי ספר דתיים דברים כאלה לא קורים, לא יכולים לקרות. אבל האמת היא שזה נורא בעיה. כי נותנים לילדים בגיל 10, 11, כמה זה? כיתה ה? 11, משהו כזה, נכון? 11, 12, ללמד אותם להיות רמאים. הדבר הכי חשוב בחיים זה להיות אנשים ישרים. לכן כל כך חשוב ללמוד, לא רק ללמוד ידע. כשאדם לומד ידע, אם אדם מנסים לנשים רק ללמוד ידע. ידע שיעזור להם להיות עבודה טובה, להיות מהנדסת, להיות עבודה טובה, חיכלית, אני לא יודע מה. אבל אם לא, לא נלמד תורה, לא נלמד את העולם הערכים, בלי זה, כל שאר הדברים הם לא שווים כלום. וזה כמה עצום שבמדינת ישראל, אבל מצד שני יש דבר שצריך לומר, לשבח, כשזה קורה, אז מבטאים את המבחן, פתאום כן רוצים לנסות לתקן, בעיקר שבחיים שלנו לילה, כמה הדברים האלה הם חמורים ביותר, הם חמורים ביותר, כי הם עושים את זה קלקול הנפש, של בני נוער, ובאמת אנשים, יש מנהלים שעושים דברים כאלה, עדיין לא רואים להיות מנהלים בחינוך בישראל, ואני מודה לכם מאוד להקשבה. תודה רבה.